שלום לכולם, אני תום בן ישי, בימים כתיקונם זמרת באנסמבל הקולי הישראלי ובמיתר אופרה סטודיו של האופרה הישראלית, ונכון לעכשיו בחופשה ללא תשלום. ככה שנכון לעכשיו במציאות הנוכחית אני 3 ימים בשבוע נמצאת בערוץ 13, ששם אני מתמללת כתוביות סמויות. וכל שאר הזמן אני מגלה מה יש לעולם הביתי להציע, בתחום אפליקציות יוגה, בתחום הספרים שתמיד רציתי לקרוא ולא יצא, סדרות בנטפליקס וכולי וכולי. ואני מאוד מאוד מתגעגעת אליכם כקהל, מאוד מתגעגעת ללעמוד על במה ולעשות מוזיקה מצוינת עם אנשים מצוינים, ביחד ולחוד עם האנסמבל וכסולנית. הקטע שאתם הולכים לשמוע נקרא דוויאני נון טרדר, זו אריה של סוזנה מתוך נישואי פיגרו של מוצרט. אני בן 28, זמר קבוע באנסמבל הקולי הישראלי. למדתי אופרה באוניברסיטת תל אביב, ואני גם נגן צ'מבלו ונגן נבל קלטי ואירי. החיבור שלי למוזיקה אירית ולמוזיקה פולקלורית כנראה מגיע מסבתא שלי, שהיא במקור ממערב צרפת, מברוטניה, מי שמכיר. אז כל קיץ בילדות הייתי נוסע לברוטני לפסטיבל האינטרקלטי, וזה איפשהו השפיע עליי כנראה.
ומה אני עושה בתקופה הזאת לפרנסה שלי? אני עובד בשמירה ועובד בוולט כשליח. אז כן, זה אולי לא מה שהייתם מצפים מזמר אופרה ונגן נבל קלטי, אבל גם אנחנו צריכים להתפרנס איכשהו. יש לובי כזה, אני שומר על איזשהו לובי שיש בו אקוסטיקה מאוד מיטיבה למוזיקה שאנחנו עושים. בכלל, אני גם קצת דומה לכנסייה. אני הולך לשיר שם שיר שנקרא Las Morias de Jaén, וזהו, אני מקווה שתהנו, ואני מקווה לראות אתכם מהר מאוד כבר באולמות הקונצרטים, ברגע ש... כל הסגר וכל העניין ייגמר בהדרגה. זהו, תודה רבה לכם שאתם מקשיבים.